אתם יושבים בארוחת שישי ומתחיל דיון על משבר הדיור בארץ. דוד איתן ישר מתחיל לפרוס את משנתו הסוציאליסטית ואומר: המדינה צריכה לבנות בעצמה ולהנגיש לציבור את המחיר. דודה רחל מתייצבת מהצד השני: אני מאמינה שרק כלכלת שוק חופשי מוחלטת תביא לבניית מבנה מגורים בכמות הנדרשת, ומכך גם מחירים יהיו אטרקטיביים יותר. אתם יושבים שם ומקשיבים, ופתאום צץ לכם רעיון גאוני. מה אם אפשר לשלב בין שתי הגישות? לרתום את כוחות השוק למימון, אבל עדיין להתחשב באינטרסים ציבוריים. אתם שוקעים במחשבות על מה תעשו עם כל הכסף שהרעיון הגאוני שלכם הולך להכניס, כשלפתע אמא מתחילה לספר על שיתוף פעולה פרטי-ציבורי. אז מה זה בעצם PPP? מדובר בספקטרום של רמות שונות של שיתוף פעולה בין המגזר הפרטי והמגזר הציבורי, שמתבטא במידת האחריות על כל אחד מהגופים. כדי להסביר מה זה PPP, נשתמש בדוגמה שכולנו מכירים. כביש 6. מדינת ישראל מגיעה למסקנה שצריך כביש צפון-דרום שיחבר את קצוות הארץ. אך עלות ההקמה והתחזוקה של הפרויקט היא עצומה. לכן, המדינה מוציאה מכרז לחברות פרטיות שיקימו ויתפעלו את הכביש. הכביש יהיה כביש אגרה והרווחים ילכו לחברה הפרטית, בזמן שהמדינה מתווה מדיניות, נהלים ועורכת פיקוח, ובכך דואגת לאינטרס הציבורי. ווין ווין. אוקיי, מה לגבי מגורים? הגישה למגורים הייתה סוציאליסטית, והמדינה מימנה בעצמה את הקמתם ואת תחזוקתם של שיכונים רבים ברחבי הארץ. משנות ה-80 החלה הפרטה, ורוב מבני המגורים נבנו על שטחים שנקנו מהמדינה והוקמו על ידי יזמים במטרה למקסם רווחים. מאז, מרבית מפרויקטי הדיור נבנים על ידי יזמים פרטיים. שיטה בעלת יתרונות רבים, אבל לפעמים יוצרת מצבים בהם אינטרסים ציבוריים נרמסים. אז איך זה נראה שעובדים בשיטת PPP? נסתכל על פרויקט פה בישראל. שוק העלייה בנוי על בלוק בין 12 דונם בבעלות עיריית תל אביב. העירייה החליטה לבנות מבני מגורים תוך שימור המבנה ההיסטורי של שוק העלייה, הסבתו לקאנטרי והשארת שטחים ציבוריים פתוחים. העירייה הוציאה מכרז, והזוכה הקים 2 מבני מגורים בעלי 9 קומות לשיווק בשוק הפרטי, ועוד מבנה בין 13 קומות עם 70 דירות של דיור בר השגה. אין שוני משמעותי בגודלי הדירות, וישנם שטחים משותפים בכל קומה. במקום למכור את המגרש ליזם ולהותיר לו לקבל החלטות הרות גורל בקנה המידה העירוני, הוא נשאר בבעלות העירייה, והיא מעורבת בפרויקט בהתאם לראייתה הכוללת והאינטרס הציבורי. עכשיו, בואו נראה עוד דוגמה מהעולם שמדגימה הסתכלות חדשנית ומקורית על מודל ה-PPP, ולוקחת אותו לקיצון. במקרה זה אין יזם ספציפי שעובד מול העירייה, אלא קואופרטיב של אנשים בעלי חזון משותף. העירייה רוצה לפתח שטח באזור שוליים של העיר ברצלונה, שהיה בעברו קרקע מזוהמת. קבוצה של אמנים, בעלי מלאכה ומשפחות צעירות מממנת בעצמה את הקמת המבנה על ידי שימוש בחומרים זולים ותכנון אדריכלי מודולרי. הנכס, אבל לא הקרקע, הוא בבעלות הקולקטיב, ואף דירה לא שייכת לאדם אחד. לא ניתן לקנות דירה בפרויקט, ולא ניתן להתגורר בו מעבר לרמת הכנסה מסוימת. בנוסף, שכר הדירה נשאר בר השגה ומשמש לתחזוקת המבנה, ולא נכנס לכיסו של אף אדם פרטי. אז איך מודל כלכלי זה משפיע על המגורים שלנו בסופו של יום? כל מקרה של שיתוף פעולה בין גופים ציבוריים ופרטיים שונה, וקשה להצביע על דמיון מוחלט בין כל פרויקט. בכל זאת, ניתן להבחין כי ישנם מספר עקרונות שחוזרים בפרויקטים מסוג זה, שנובעים באופן ייחודי מתוך המודל הכלכלי המייצר אותם. ייצור שטחים משותפים עבור דיירי הבניין. במקרים רבים, יחידות הדיור יהיו מסודרות סביב אותם שטחים משותפים. בנייה של קומפלקסים, מספר מבנים עם שטחים פתוחים ציבוריים, או חצי ציבוריים ביניהם, מרובי דירות ולא מגדלי יוקרה. דרישות של העירייה לדיור בר השגה, וגיוון בגודל השטחים של יחידות הדיור, דבר שמזמין לפרויקט קבוצות שונות. לסיכום, כאשר הכל מתנהל תחת המדיניות והערכים שמתווה הגוף הציבורי, היכולת להתמודד עם סוגיות מורכבות של קונטקסט אורבני גבוהה יותר. לעומת זאת, הפקדת הביצוע והתכנון בידי גוף פרטי מאפשרת ניהול פרויקטים יעיל יותר
ומביאה איתה הון כלכלי ומקצועי. בשילוב של השניים מתאפשר מיצוי הערך של הפרויקט. למרות יתרונותיה הרבים, בארץ כיום השיטה לא פשוטה ליישום. אין הרבה יזמים שמסוגלים לקחת על עצמם כאלו פרויקטים, בשל מגבלות הון עצמי והיכולת לתחזק את הבניין לאורך זמן. המודל אינו מייצר תפיסה חדשה או שינוי מהותי בתכנון מגורים, אך הוא מסוגל, כאשר נעשה נכון, לייצר כדאיות גם לגוף הציבורי, גם ליזם וגם לדיירים. ב-PPP אנחנו ממשיכים לראות דיור כמוצר, אבל הוא כולל בתוכו ערכים חברתיים שמתייחסים לבית כצורך בסיסי, ובעצם יוצרים מעין היבריד בתפיסת המגורים. תודה רבה על ההקשבה, ונתראה בשישי הבא.